אמרי היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לכבוד היום הולדת, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, מאחל לך את כל הטוב שבעולם ושתגשים את כל החלומות שלך, אוהב אותך. אמרי המתוק, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, עד 120, מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, אוהבים אותך. אמרי החמוד, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, תגשים את כל המשאלות, תביא נחת למשפחה, תישאר ילד טוב, תלמיד טוב, אוהב אותך. Hi Emir, how are you? My Shma Kapala. I just want to say hi. Take care of yourself. I love you and I send kisses to you. See you. Imri, Mazal Tov. I want to wish you a happy birthday. Have a great day with your friends and family, and I want to wish you all the best. Congratulations. אמרי היקר, המון מזל טוב ליום הולדת 6, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, שמחה, תהיה ילד טוב, תלמיד טוב, מזל טוב. אמרי הנסיך, שמעתי שיש לך יום הולדת, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, שיהיה לך המון אושר, המון בריאות, המון הצלחה, תגשים את כל משאלות לבך, תמשיך להיות ילד טוב, אוהב אותך המון, שיקות. אמרי היקר, המון מזל טוב, המון אושר, בריאות, מאחל לך שתצליח בכל ותגשים את כל חלומותיך. המון מזל טוב. אמרי, מזל טוב אח שלי. I wish all the best. Enjoy the life. Have a good day. יאללה וקשבה. אמרי הנסיך, אני רוצה לאחל לך מלא מזל טוב לכבוד יום ההולדת, אושר, בריאות, הצלחה, תגשים את כל החלומות, כל הטוב שבעולם, אוהבים אותך אלוף, מזל טוב. אמרי היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה בכל מה שתעשה, אוהב אותך. אמרי וקנין היקר, שיהיה לך המון מזל טוב, המון בריאות, הצלחה, אושר, נחת, שמחה, תגשים את כל המשאלות שלך, שכל מה שאתה רוצה בשביל עצמך, שיתגשם. מזל טוב, גבר. אוהבים אותך. כל הכבוד, מזל עוד פעם. 3, 4 מזל טוב לאמרי. אוהבים אותך. כל הכבוד, אמרי. אמרי כוש היקר, המון מזל טוב, בריאות, אושר, תמשיך להיות שחקן מצוין, אני מאחל לך המון הצלחה, תמשיך להיות ילד מקסים ושחקן כדורגל גדול. אוהב אותך, המאמן שלך, צחי אלטי.